האדם נידון. הוא משלים עם הדבר הזה שהוא נידון לחיות במסגרת של המדינה, אבל המדינה אינה אלא מסגרת. אני אינני פשיסט. פירוש הדבר הזה שאין אני רואה בעצם מציאותו של מנגנון שלטוני שנקרא מדינה, אינני רואה בזה ערך. אבל אני אינני אנרכיסט. אני מכיר בהכרח לקיים מנגנון כזה. ברוח הדברים הפשוטים שאמר אותו תנא, שמלא מורה של מלכות איש את רעהו חיים בלבבו. זאת אומרת, המדינה יש לה משמעות אינסטרומנטלית. תעודה שהאדם הוא אזרח במדינה, פירוש הדבר הזה שהוא איננו חופשי. אבל אנחנו מכירים שזה הכרח שאי אפשר להימנע ממנו. שאין אנחנו יכולים להתקיים בצוותא, אלא במסגרת של חוקים שיש מנגנון שמקיים את החוקים האלה. ולכן השאלה הגדולה היא, כן, האימות בין שני הדברים האלה. צד אחד, הערך של האדם כאינדיבידום, אשר למעשה, כנה עקרונית, שולל הצדקה של כל שלטון על האדם, כל שלטון, והעניין של השלטון שהוא הכרחי בכדי שבני אדם יוכלו להתקיים בצוותא. זאת היא הבעיה הפוליטית. הבעיה הפוליטית. וכל השיטות הפוליטית השונות, וכל הפרוגרמות הפוליטית השונות, וכל החוקות השונות, הם כולם ניסיונות שונים לפתור את הבעיה הזאת. משמעותה של הדמוקרטיה היא לצמצם את סמכות השלטון עד למינימום ההכרחי. והמינימום הזה עדיין הוא גדול מאוד מאוד.